בסרטונים הקודמים דיברנו על דיאטת גירעון קלורי, שהיא הפופולרית ביותר ודי אפקטיבית למי שיכול. בסרטון הזה ובסרטונים הבאים אדבר על עוד כמה סוגי דיאטות למי שירצה שיטות אחרות שהן קלות יותר, קשות יותר, תלוי בהעדפת הבוחר. אז היום אנחנו נדבר על הדיאטה מסוג אחר, והיא נקראת דיאטת צום לסירוגין, או בתרגום לאנגלית Intermittent Fasting, דיאטה מאוד מאוד פופולרית בעולם, דיאטה שמהותה הוא יצירת צום לזמן מסוים עם אכילה בזמן מסוים. זאת אומרת, זה לא משנה מה אוכלים, אלא משנה מתי אוכלים. הרעיון של הדבר הזה הוא רעיון מאוד פשוט, שבעצם ברגע שאתה עושה זמנים לאכילה, אז אתה אוכל הרבה פחות, ואז ממילא יש לך ירידה גם כן בקלוריות ובשומן ובאחוזי שומן גם כן. המחקרים יראו שהדיאטה הזאת תורמת גם כן למוח, הרבה יותר ריכוז, הרבה יותר עצב חדשים, וכן על זה הדרך גם מי שיש לו סוכרת סוג 2, זה גם כן מועיל לו, מכיוון שזה מפחית את אחוז הסוכר בדם, על ידי תהליך פשוט שצריך להסביר אותו בשביל להסביר גם את הדיאטה הזו ואת הדיאטה הבאה. הגוף שלנו שאנחנו אוכלים מפרק המון סוכר שנקרא גלוקוז, ואת הגלוקוז הזה הוא נותן כאנרגיה לאדם כדי שיוכל לזוז ולהתקיים. עכשיו, הסוכר הזה, אם אוכלים מדי הרבה או מדי צפוף, אז הגוף על ידי הורמון האינסולין לא מצליח לפרק את הסוכרים שנמצאים בדם ולהעביר אותם לתאים, ואז מה שקורה, הם מתחילים להצטבר במקומות שיכולים להצטבר, כגון בכבד וברקמות שומן, ונהפכים להיות כרקמות שומן, וזה מה שאנחנו קוראים השמנה. וכדי להרזות צריך לעשות תהליך הפוך. צום לסירוגין, ביחד עם סרטון הבא שנסביר לגבי דיאטת קיטו, יש אפשרות לעשות תהליך הפוך ולייצר את השומן, לפרק בחזרה לסוכר, שזה עובד בתהליך הפוך על ידי הורמון אחר שנקרא גלוקוגן, שמפרק את השומן המצטבר, זה לאנרגיה בחזרה על ידי קיטוג'ינס וגם על ידי גלוקוז. זה האנרגיה שנצרך לגוף. פשוט עושים תהליך הפוך. עכשיו ברעיון, מה שעושה צום לסירוגין זה מתחיל את התהליך ההפוך, כי לוקח לגוף זמן בין 10 ל-16 שעות, זה תלוי במחקרים, לפרק את כל הסוכרים בדם, ואז ברגע שהוא מפסיק לפרק את הסוכרים בדם, הוא צריך אנרגיה, והוא פונה לקחת את האנרגיה מהמאגרים של השומן, ואז מתחיל התהליך ההפוך שהזכרתי מקודם. וזה דיאטה מאוד מאוד חשובה גם כן, גם לבריאות, טובה לבריאות וגם להרזיה.